טוב, אז לאמא הנדירה שלי אני רציתי לאחל לך מזל טוב ואת כל טוב שבעולם, שיהיה לך את כל מסורתה, שיהיה לך פרנסה טובה, שבעזרת השם העסק שלך יצליח. אני רציתי לאחל לך מלא מזל טוב ובאמת עדן. אמא יקרה שלי, המון מזל טוב, שתזכי לחיות עד 120 שנה, ושלא תלכי בדרך הקוצים ולא בדרך הפרחים, רק בדרך שלך. אוהבת מאי. אני אוהבת אותך, מזל טוב אמא, אני אוהבת אותך. אמא חלופה עלייך, אני אוהבת אותך, אוהבת חמל. האם שלי, אשתי היקרה, שלמת שלי, המון מזל טוב. רוצה לאחל לך המון בריאות, אושר, הצלחה, חיים בלב. אני מאוד אוהב אותך, אמא מדהימה, אישה מדהימה שלי, אין כמוך, אני אוהב אותך מאוד. רוצה להגיד לך תודה רבה על כל מה שאת עושה, בזכותך אנחנו כיף לנו, מאושרים, אוכל חם, מה לא, דואגת לנו להכל, אפילו שנלך בדרך השם, בדרכי השם, חזקנו באמונה גם. בזכותך אנחנו שומרים שבת, בזכותך, ברוך השם, סוף סוף התחלתי ללכת לבית כנסת, תמיד חלמתי שאת מתחזק בדעת להיות חלק מהעם היהודי בכל דבר. ברוך השם, בזכותך אנחנו מתחזקים. תודה רבה על כל מה שאת עושה, בשמי, בשם הילדים, תודה על זה שהבאת את הפרחים האלה. אני תמיד מעריך אותך, תמיד אוהב אותך, אין כמוך, תמיד דואגת לנו, תמיד דואגת לו חכם שיהיה בבית. את אימא למופת, אישה למופת. תודה רבה על הכל, באמת. את אישה שתמיד חלמתי עליה כל חיי. אני מודה להשם שיש לי אותך, השותפה שלי לחיים. שותפה כמוך לא מוצאים בקלות, שותפה כמוך יש רק אחת, זו את. תודה רבה, אני מאוד אוהב אותך, מעריך אותך מאוד. וזהו. ונשיקות גם לילדים החמודים שלי, אוהב אתכם חמודים.